תירגעו, היי, תירגעו. אחד אחד, מה קרה, אור? עומר קרא לי את הפוסטר של מסי. עומר, מה קרה? יאללה שלי! יש לי פתרון. מה זה אבא? דבק שלוש מאיות, בלתי נראה. תן לי את הפוסטר. עומר, באמת. אוריקו, לא מגיע חיבוק? צריך. עומר? איזה מזל שאני לא חיבקתי אותך. מה? עומר? מה זה? נדבקנו. הזוי, עם שימי עטיה, סדרה חדשה. כל יום בערוץ זום. זום, מה שבא לכם.